מחר ימלאו שנתיים לפיגוע הקשה בשרונה. אילנה נאווה היא אחת מארבעת הנרצחים בפיגוע הקשה. בעלה אלון חזר היום למקום הפיגוע. ירון דורון פגש אותו. מחר ימלאו שנתיים לפיגוע במתחם שרונה בתל אביב, בו נרצחו ארבעה ישראלים ו-16 נפצעו. אלון אבא, ששחל בפיגוע את אשתו אילנה, חזר לזירת הפיגוע, ופתחו שני מחבלים בירי מנשק אוטומטי אל עבר המבלים. הלב שלה כבר לא עמד בלחץ, מהיריות, מהפחד, כל מה שקרה, פה היא מעדה, ונהרגה, פה מצאו אותה. הוא לא היה כאן כמעט שנתיים, והחזרה למקום לא הייתה פשוטה עבורו. לא קל להיות במקום כזה, כשאתה רואה מקום שוקק חיים, ואתה יודע שהאישה שלך שהכי אהבת, אהבת חייך, נעלמה בדקה אחת. הבטן מתהפכת פה, ממש כך. באותו הערב יצא אילנה עם חברות לשרונה לחגוג לאחת מהן יום הולדת. קיבלתי הודעה שיש פיגוע בשרונה, בלי לחשוב פעמיים, הנעתי את האוטו, התקשרתי, אילונה, הבנתי שקרה פה איזה משהו. הגעתי לפה, אמרו לי שכל הפצועים פונו לאיכילוב. הגעתי לאיכילוב, חיפשתי אותה, עד שמצאתי אותה, אמרו לי שאין מה לעשות. היא כבר נהרגה. נאבא נאלץ להתמודד לא רק עם אובדן אשתו האהובה והם ארבע בנותיו, אלא גם עם הטענה שהיא לא נחשבת כקורבן הפיגוע. אילנה לא נפגעה מהירי, אלא לקטה בדום לב. בסופו של דבר היא הוכרה כחלה לבה, והמחבלים הורשעו גם ברצח שלה. זה למות מפחד, שזה לא פחות למות מיריה. היא מתה מפחד כי היא לא עמדה בלחץ באותו רגע שהייתה. אני חושב שזה בעלה, היא נבלה. והיו חייבים להכיר, לא היה פה ספק. על המחבלים נגזר עונש כבד של ארבעה מאסרי עולם ועוד 60 שנים. הם לא אמורים להשתחרר עד סוף חייהם, אבל החשש מקנן. תמיד יש את החששות האלה שהם ישבו שנים מועטות, גם לא כאלה, בבית מלון של מצרים כרגע, ואז הם השתחררו למשפחות שלהם. ומי שנשאר עם כל הכאב זה אנחנו, המשפחות. מחר, עם ציון יום השנה לפיגוע, יתקיים ברחובות תל אביב מצעד הגאווה. משפחות הנרצחים כועסות על עיריית תל אביב, שבמקום לערוך טקס ליקיריהם, בחרה לקיים את המצעד דווקא ביום זה. בתאריך הזה עיריית תל אביב החליטה, במקום לעשות טקס זיכרון לנרצחים, החליטה לעשות מצעד, לרקוד על דם הנרצחים. הייתי מצפה מעיריית תל אביב, מרון חולדאי. למה דווקא בתאריך הזה? איפה הרגשות פה של המשפחות? למרות הטרגדיה הקשה שפקדה אותו ואת משפחתו, נאבא לא אפשר לעצמו להישבר. אנחנו חזקים, מספיק, בשביל להמשיך הלאה ולא להישבר. כי המטרה שלהם הייתה כאן, שאנחנו נשבר, אנחנו לא נשברים. אנחנו עושים את השפרים ויוצאים חזקים מכל מקרה שיש. כן, בעיריית תל אביב סרבו להגיב לדברים.